כלומר, המוח מוכן לקבל סיפור בלי לאמת אותו, והוא נותן לכם לחיות אותו ולהרגיש אותו ולה... והכול. הכל. מה זה אומר? שאני יכול להשתמש במוח ככלי כזה כדי שהוא ישרת אותי. אם אני מבין את הפונקציונליות, מה הוא יודע לעשות? ואנחנו יודעים פסיק מה שהמוח יודע לעשות, אבל לפחות אם אני יודע מה הוא יודע לעשות על פי מה שאני רואה שהוא עושה, אני רוצה להשתמש ואני אספר לו שמי שעומדת מולי זה לא. היא. והיו לבשר אחד, זה אנחנו. זה תודעת של אני והיא, אנחנו, אין אני והיא. הטרמינולוגיה זה אנחנו. אנחנו. ובתחושה, אני אגרום למוח על ידי תרגול, עושים את זה, זה תרגילים מדיט... ש ש ש של מדיטציות של המוח. אני מלמד אותו כמו שלמד אותו שפה, זה לא אשתי, אנחנו אחד. זה אשליה, זה מטריקס. אז למה היא שונה? כדי שתוכל להתפתח, נשמה. אז למה היא מעצבנת אותי? כי שמו לך משקולית יותר כבדה. כי עד עכשיו אתה הרמת משקל קל, ועכשיו היא, היא מעצבנת יותר, או הוא מעצבן יותר. מה, היא לא מסוגלת להבין אותי? גם אם כן, גם אם לא, מה זה משנה? תביא עוד כוחות, תגלה עוד יכולות.